שולח את זה לזיו, כדור של שחקן כדורגל, זיו עם כדור טוב, והנה זה בא, עצירה גדולה של השוער צ'ק. טובה. באמת הצלה ברפלקס, יוצא מן הכלל. יוצא מן הכלל. עוד זווית אחת. היה כתוב גול על הכדור הזה. הדס, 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 מה קורה? מאז לפני דקה על האיום האחרון של מכבי התפתחו כאן עצבים במכבי.